הפינה של האיש עם הכובע. בוקר טוב לגליה וכל המאזינות והמאזינים. אני איש עם כובע, זו הפינה ההיסטורית, והפעם על הקשר בין שוקולד נוטלה למלחמת העולם השנייה. השנה היא 1941, ויצרן שוקולד איטלקי קטן בשם פייטרו פררו נתקל בבעיה. בעקבות המלחמה, מלחמת העולם השנייה, נהיה קשה מאוד להשיג פולי קקאו. פררו מחליט לקחת סיכון ולייצר ממתק דמוי שוקולד שעשוי מאגוזי לוז. בניגוד לפולי קקאו, אגוזים גדלים באיטליה, מה שפתר את בעיית ההספקה. תחילה נמכר שוקולד האגוזים במצב מוצק בין שתי פרוסות לחם. אלא שילדי אלבה, שם שכנה חנותו של פררו, נהגו לזרוק את פרוסות הלחם ולאכול את השוקולד בלבד, מה שהכיס מאוד את אמהותיהם שראו בלחם את החלק הבריא של הארוחה. כדי לפייס את דעתן של האימהות המודאגות, הציג פייטרו ב-1964 את נוטלה. אותו שוקולד אגוזים, אך הפעם בתצורת ממרח, כך שלא ניתן יהיה להפרידו מפרוסות הלחם. השינוי עשה את שלו, וכיום נמכרת נוטלה ב-160 מדינות, ונחשבת לאחד ממותגי המזון החזקים בעולם. לפי כל הערכות, נוטלה היא כיום קניין אגוזי הלוז הגדול בעולם. אני איש עם כובע, וזו הייתה הפינה ההיסטורית. נהניתם? סבלתם? תנו בלייק, תנו שיתוף, והכי חשוב, תלחצו על כפתור המנוי.